בא לעולמו אור במחשכה עליו, משיח העולם תקווה גדולה, בא לגלה דיבר אמת, ריפא כל חולה, רבים שמעו קולו ואז התמלאו תהילה. אך כהנים גדולים וראשי העם קינאו באורו, ביקשו את דמו להרם, חרצו משפטו. בלב קשה וחס והסיתו את ההמון להובילו אל הצר. וצלבו אותם משיח העולם, עם פושעים בין כל אדם על עץ כואב, ודממה דמו נשפך, חשבו שהסוף הגיע, הכל כבר עבר. שני גנבים לצידו ניצולו גן, מאותו יום מר והיום העולם עמד מלכת לעבור. ביזור כל הכאב קיבל בשתיקה, ורוחו עלתה לשמיים בשלווה עמוקה. נקברים את תקוותם כורתו, חשבו שקל הדרך, איתו נגמרה יחד, האבן נגללה, חשבו שגמר הכל. החושך מלך וכל ניצוץ אור כבר נחמר. אך ביום השלישי היה נס גדול, מן הקבר קם עלה, מן השאול ניצח את המוות, שב וקם לחיות, המשיח החי הוא מלך לכל הדור.